אהלן, כאן יעל אשקוביץ. בואו נראה מה עוד אנחנו יכולים לעשות בפיפסטרינג שלנו. אז לחיצה על כפתור מביאה אותי תמיד לעמוד הזה. כאן אני יכולה ללחוץ על אלבום. אני יכולה להעלות אלבומים חדשים. Create new album. שואל אותי מי יכול לראות את האלבום הזה וכן הלאה. להוסיף כאן את שם האלבום. תיאור. ואז הוא נותן לי את האופציה להעלות את התמונות. חוזרת לאלבום. כאן אני יכולה לשנות את ההגדרות של האלבומים שלי. אני יכולה לשנות את הרקע. וכן הלאה. נחזור לאלבומים. אני יכולה לראות כאן תמונות למשל שהעליתי באלבום של ה... ילדות שלי, זה תמונות, צורך הדוגמה מברזיל, אז רשמתי פה תיאור, מאיפה התמונה וכן הלאה. אפשרות לסובב אותה. רשמת כאן. שיילי. ברזיל. ואני שומרת כאן את השינויים. נעבור לקטגוריה הבאה, יש כאן בלוגים. אני יכולה לכתוב בלוג חדש. אני יכולה לראות מי אלה העוקבים אחריי. אני יכולה לעשות חיפוש, כאן אני רואה את כל הבלוגים של חברים. אוקיי. אני רואה כאן מה הם כתבו, אני רואה כאן את הארכיון של אותו בן אדם. כאן יש לי events. מי שמכיר את הפונקציות מפייסבוק, זה די דומה. אני יכולה ליצור למשל אירוע ולהזמין לתוכו אנשים שיבואו. כאן אני יכולה לראות אבנטים שכבר קיימים, אני יכולה למיין אותם לפי אירועים של חברים שלי, הכי פופולרי, לפי ABC. כאן אני יכולה לראות פורומים וכל מיני נושאים שמעניינים. אוקיי. כאן אני יכולה לראות קבוצות. כאן נתן לי הזמנות לקבוצה, כאן נתן לי את האופציה לפתוח קבוצה חדשה. אלה הקבוצות שלי, שאני חברה בהם כרגע. הלאה, נעבור לפונקציה הבאה, יש לי כאן גיימס, משחקים, יש כאן המון משחקים למי שאוהב לשחק באינטרנט, אז יש כאן עשרות או מאות, לא ספרתי, אבל המון המון משחקים שאפשר לשחק בהם. כאן יש פוס. כאן אפשר לענות לשאלונים, להוסיף וכן הלאה. כאן יש וידאו, ובוידאו יש כמה פונקציות נחמדות שלא מכירה הרבה מקומות שמציגים את זה בצורה הזאת. יש לי אפשרות כאן לראות וידאוים רק של החברים שלי נניח. ולראות את הוידאוים, למשל, הכי פופולריים. יש לי אפשרויות לסינון שאין אותם במקומות אחרים. אוקיי, אז כאן יש את הוידאוים למשל שאני העליתי. כאן אני רואה את ההתראות שקיבלתי, דברים אחרונים שקרו אצלי בחשבון. יש לי פה למשל בקשות של חברים, הזמנה לקבוצות, הזמנות לאירועים והודעות חדשות. למשל, אני אכנס להזמנות לחברים. לוחצת כאן. בוחרת איזה סוג של חבר זה. וכאן אני יכולה לרשום כמה מילים איך אני מכירה את הבן אדם. בדרך כלל כשאני מאשרת בן אדם, אני שולחת לו כאן הודעה פרטית, ובהודעה הפרטית אני רושמת לו כמה מילים. תודה שהצטרפת לרשימת החברים שלי, ולמשל אם הוא ישראלי, אני יכולה לרשום לו, אתה יכול למצוא כאן חומרים נוספים, ושולחת לו לינק לבלוג שלנו בעברית, לבלוג התמיכה. בדרכה הבאה אני אסביר עוד קצת על האתר ועל דברים נחמדים שאפשר לעשות בו.